אז התחלתי עם העבודה הזו, כן, וזה היה מתאים לי מאוד מאוד מאוד, כן. ראיתי בזה, כן, מסר, כן, לצעירים, ובמיוחד כשראיתי כבר שמגיעים גם כן מיוגוסלביה צעירים, שאני יכול לדבר איתם וללמד אותם, אז זה היה בשבילי משהו, כן. אחר כך במטכ"ל ביקשו ושכנעו אותי שצריכים בן אדם, איש סעד. היות שאני מבין את זה, הם אמרו כן שהם צריכים בבית הרפואה, צריכים קצין סעד. אז בדרגת רב סרן קיבלתי את התפקיד, ואני מוכרח להגיד, הייתי פה מאוד שבע רצון לרוץ, לעזור לחיילים, במיוחד לאלה שהיו כן מהמלחמה, שכבו שמה בתל השומר, זה היה כן. לדאוג להם, כן, לפרנסה, לבית, כלומר, כן, דברים אחרים עם משרד הביטחון. זה היה בשבילי משהו שהרגשתי, אני עושה משהו, כן. הרבנות אמנם, כן, הרב הראשי לשעבר, כן, המנוח, כן, ניסה כמה פעמים להחזיר אותי, אמרתי לו, אני פה שבע רצון ואני פה רוצה לה.